היי חברים, עשיתי ככה סרטון קצר על עצמי כדי שתוכלו להכיר אותי. אז אני לינוי, בת 21, ראשון לציון. במקור אני בכלל ירושלמית. אני מאוד מאוד אוהבת את העיר ירושלים, עיר מדהימה. תחושה של בית, חמימות, אין כמו שוק מחנה יהודה. אני סתם ככה פותחת לי את הבוקר בסרונה. בוקר שקט. מוכלת לי גומי. אני טיפוס שמאוד מאוד אוהב מתוקים, אוהב ממתקים, אוהב חטיפים. אני אוהבת דובים, אני ישנה עם דובי ענקי בגודל 1.5 מטר. אני ככה, אני מין שילוב בין אישה מאוד בוגרת לילדה בת 5. זה נשמע מוזר, אבל איזו מי שאני, אני שטודניקית קופצנית כזו. ועם זאת אני מאוד מאוד בוגרת, מאוד לעניין. וזהו, אני מאוד מאוד שמחה להשתתף בתחרות מיס פרוגרס. אני חושבת שזו אחלה במה להביא את עצמי וגם לקדם ערכים. אני חושבת שזה באמת תחרות מאוד מיוחדת, ואני מאוד מקווה שתצביעו לי ויאללה איטליה. ביי כולם.